החגיגה נגמרת, כיבוי אורות, החצוצרה אומרת שלום לכינורות. שר החינוך הורה להוציא מסל התרבות את ההצגה של תיאטרון יפו. ההצגה היא ההודעה, נרטיבים סביב כיבוש הכפר הערבי טנטורה. זה הכל מתחיל עוד מהעבודה המפורסמת השקרית של טדי קאץ בהנחיית אילן פפה באוניברסיטת חיפה, שקובעת שהיה טבח בתושבי כפר טנטורה, למרות שאין לזה שום אישוש. שר החינוך בנט אומר, מי שמצג את חיילי צה"ל כפושע מלחמה לא ייפגש עם תלמידינו. איגוד במאי התיאטרון אומר, חלק ממדיניות רחבה של לצמצם חופש הביטוי, המחשבה והדמוקרטיה. אני חשוב לי רק להבהיר באמת את הנקודה הזו. אין שום הגבלה על חופש הביטוי, כל אחד שיגיד מה שהוא רוצה, יציג איזה מחזה שהוא רוצה. לי שמורה הזכות לא לתת לך את הבמה ולא לממן את זה, כי אתה עובר על כללים... על מה? אני אקשה עלייך, אני רוצה להקשות עליך לפני שזה, אני אקשה עליך. יבוא ויגיד, מי אתה שתקבע לי, אני כמובן, אני מכיר את הסיפור של טדי קאץ מצוין, אבל מי אתה שתקבע לי מה זה, מה זה לעבור, איפה אני עובר על הכללים? אני אומר, אני חושף פרשייה קשה מתולדות מדינה, מתולדות מלחמת העצמאות, ואני מציג אותה על הבמה. אני אגיד לך מה, תתמודד עם המציאות. בדוגמאות שאני זוכרת זה די פשוט להכרעה. זה די הדבר מעיד על עצמו. כשיש לך באיזושהי הצגה, אתה יושב ורואה על הבמה איך קוראים לחיילי צה"ל, נגיד רוצחים, איך מראים אותם, אתה יודע מה המציאות, אתה יודע מה קורה שם, הדבר די מעיד על עצמו וזה ברור להכרעה. ישבתי לפני 3-4 חודשים עם יהודי יקר בן 91, צבי בן משה, הניו, הכינוי שלו, הוא היום כבר המון שנים מזכיר לוחמי חטיבת אלכסנדרוני במלחמת השחרור, הוא היה בטנטורה בקרב ההוא. וכשטדי קאץ סיפר את אותם שקרים בעבודה שלו, הוא והחברים שלו, הניו, הלכו והגישו תביעה, והביאו אותו להתנצלות מהמפוארות שהיו במערכת המשפט. לחזרה מוחלטת בהכל. עכשיו, בא המחזה הזה, ואני קורא מתוך הפרסום שלו, ואומר, המחזה נכתב בהשראת פרשת כיבוש הכפר הערבי טנטורה, ובהשראת המחלוקת בין כמה היסטוריונים ישראלים לגבי האפשרות שבמהלך הכיבוש ביצעו חיילי צה"ל טבח בתושבי הכפר. עכשיו תראה, באים ואומרים, מה זה, זה? יש פה נרטיבים שונים. אין נרטיבים שונים, זה כמו שאתה יודע, יש רצח רבין, יש את הנרטיב של משפחת רבין, יש את הנרטיב של משפחת אמיר, בוא ניתן לתלמידים לקבל החלטה, למה להגיד להם מה? אנחנו מערכת חינוך, למערכת החינוך יש תפיסה בעולם. אם היה הצגה על רבין התאבד בכיכר, זה מי שהיה מממן את דבר כזה? אני חושב שהצגות הזויות שמציגות סיטואציות לא אמיתיות, אין להם מקום בסל החינוך. אבל יש כאן, אנחנו לא ראינו את ההצגה, יש כאן דרג מקצועי של משרד החינוך, לא מדובר בשפיסטים גדולים, הם לא כולם שונאי ישראל מושבעים, אפילו לא מהקרן החדשה. כנראה רק שמאלנים, יריב, לא? על פי השמאל הימין שחושב שהם שונאים. מי יושב שם? איך ייתכן שמשרד החינוך, הדרג המקצועי, אומר שההצגה הזאת עומדת בסטנדרטים? יש לי תחושה, ואני גם מכיר את תיאטרון יפו, זה לא איזה תיאטרון מחתרתי שמנסה לחתור תחת מדינת ישראל, יש לי תחושה שמה שאתם אומרים... אבל הנה, אני אומר לך, בית המשפט אמר לנרטיב הזה, בית המשפט הכריע פה. לא, על האירוע, לא על ההצגה. אבל על ההצגה... אולי בהצגה מציגים לך דברים אחרים. לא, היא מציגה נרטיבים. זה משרד אבל הדרג המקצועי לא יודע את מה שאתה אומר מי עכשיו, אבל כולם בורים. אבל אלה עובדות, אני אומר לך, אלה עובדות. אבל אתה יודע מה, אם זה העובדות והדרג המקצועי לא יודע, שר החינוך היה צריך להגיד מה זה הדרג המקצועי הזה, אולי צריך להגיד לך לדעת. אבל יש קביעות, כי זה במדרג, בשירות הציבורי. זה לא עניין של דרג מקצועי, יש לי תחושה שההצגה הזאת זה לא מה שאתם עושים ממנה. זה לא עניין של דרג מקצועי שלא יודע, זה עניין של דרג מקצועי שבעיניו זה נראה בסדר. זה כל ההבדל. אין כאן דרג מקצועי שבוחן עובדות. אני רוצה לשאול אותך שאלה, okay. אם מחר תעלה הצגה בתיאטרון, אני אקים תיאטרון המשיגנס של הימין, ואנחנו נציג הצגה שעל פיה השבק הוציא את הנוקר מהאקדח של יגאל עמיר, ורבין חוסל על ידי בריך, לא יודע, לא אגיד זה, על ידי חייזר ברכב שלו התאבד, בדרך לרחלו. התאבד, אמרת מקודם, התאבד גם טוב. התאבד בכיכר. ואני אגיד, אני רוצה שתלמידים ישמעו את הנרטיב האחר. אתה לא תזעם, יצא לך קצף מאף. תראה, אני אזעם על עלילות.
אבל בוא נצא שנייה, רגע, בוא נצא שנייה מטנטורקי, היו עוד דברים שצריכו. זה נוח לה, מה נבוא? לא, אני, אם מחר יהיה הצגה לאנטלנה ויראו את שני הצדדים וידברו על המחלוקת בתוך היישוב היהודי בנושא אנטלנה, אני אגיד כן צריך ללכת לשם. אבל זה לא הצגה. כי אני חושב שצריך לחשוף אנשים לדילמות. אם הכל שקר... אבל זה נרטיב שקר, זה לא דילמה. אז לא ראינו את ההצגה, אולי בהצגה מציעים את הדברים אחרים. לא, אני אומר לך. אוקיי.